היי, היושבים לכולם, מה קורה? טוב, זה הרגע שלכם להצביע ולהשפיע. איך הכובע? מדהים, יפה, מושלם, משוגע, להוריד, לשים. תגידו לי אתם, ואל תשכחו גם לעשות את אתגר הכובע. ביי שלי בינתיים. היושים. מה הקטע עם הכובע? סתם. קטע כזה, פתאום נהיה לי קטע עם כובעים. את יודעת, גם עכשיו התחלתי לעשות את אתגר הכובע, שזה כן, כאילו... כן, שמעתי. אבל מה... למה כובע, כאילו, אתה יודע... אם לא היית מכיר אותי, בכלל לא היית יודע מה זה כובע. כאילו, אם מישהו צריך לעשות את אתגר, הכובע הזאת צריכה להיות אני. גם עזוב, כך, מפרגנת לך באהבה, תעשה אתגר, אבל תן קרדיט, נשמה. אני כאילו... אוקיי, הבנתי. אמרו לו פעם שאתה איש מרגיז? פעם או פעמיים. טוב, בסדר, אוקיי, נו, אני אלך ואני אגיד בסטורי לכולם, ככה שיראו שאתה הכרת לי את קומיוניטי. אבל... תוריד את הכובע. נו, נראה לך באמת שעשיתי איזה סטורי, למה שאני אסתיר את השיער? אתה איש מרגיז. פעם שלישית, גלידה. עליך.